שלום חברים, ואתם כאן בעוד סרטון של קלאש רויאל המוביל גל עמידי. אז אנחנו פרק שני בעדכון החדש. שכחתי להראות לכם, אבל יצא גם ארנה חדשה, ארנה 9 הפכה בעצם להיות ארנה 10, ויצא ארנה חדשה שהיא ארנה 9, ועכשיו יש גם ארנה 10 וארנה 9 אחרת. רק בדקתי משהו, אבל תראו איזה מטורף זה. אני מחכה להגיע לארנה 9. טוב, בוא נמשיך. הקלפים החדשים עוד לא יצאו. הקלף הזה, אני חושב שקוראים לו משהו עם וויזארד, אז הוא יצא עוד איזה 15 ימים. ועשיתי קלן, אבל אח שלי היה בו, הוא יצא, רק היום עשיתי אותו, אז זה אומר שאני יכול לקרוא לכולם, כי חבר שלי אמר לי גם לעשות קלן, וגם עוד חבר שלי, נתנאל גם רוצה להיות בקלן, אז זה לא רק אני אהיה. הופה, יש לו אליקסר קולקטור. טוב, אני לא אדבר עכשיו, אני אדבר קצת. הופה, אינפרנו טאוור, וכמעט. רציתי לו בניין. סרטון קודם היה, לפני שתי סרטונים היה שירים ברקע, אבל אני לא ממשיך עם השירים, כי אין לי כל כך מוטיבציה לעשות את זה גם. זאת אומרת, אין לי כוח עכשיו לחפש שירים וכל יום לעשות שיר אחר, וגם אני צריך לדבר גם. טוב, בוא נמשיך. אז אני מעלה בערך איזה 2 סרטונים ביום, כי אני ממש אוהב לעלות סרטונים, ואני עושה את זה בשביל הצופים, בשבילכם. טוב, אני לא אדבר הרבה. שהוא מנצח, הלך עליו. שהוא הלך עליי. אמרתי כזה, הלך עליו והלך עליי. טוב, 2-0 לא. אני מפסיד. טוב, הפסדתי. בואו נראה. אני רוצה לראות ריפליי רגע. וואו, יש לו 3 לג'נדרי בדק. לפילו, איך שלא קוראים לו. אני רוצה לראות איך הוא משתמש עם הדק. טוב, בוא נשים את זה על 2 ואני אראה.
סליחה. זה היה טוב. יש להם למברג'ק, כאילו יש לו למברג'ק, שזה ממש טוב, כי למברג'ק זה טוב. הלמברג'ק רמה 1 בערך מוריד 200, אני חושב. אני אבדוק אחרי זה. הנה, זה פשוט אדיר. למברג'ק זה אדיר. והוא בינתיים מנצח. אני שנייה אבדוק אם אני יכול. אני לא יכול, שנייה. טוב, אני לא כל כך יודע איך אני בודק. לא משנה. אני אשנה סמל. בוא נעשה ככה. שנייה. וואו, זה יצא לי. שנייה, זה יצא. אוקיי, בואו נעשה עוד משחק, ואם אני אספיק, אני אנסה להשיג קראון צ'סט. עכשיו בואו אני אגיד לך. עכשיו 9:30, אז בגלל זה אני מדבר ככה, וגם אני קצת חולה. הגרון שלי וזה. טוב, בוא נמשיך. הופה, לא שמתי לצד שמאל. אבל, הופה. זה הולך לא להיות ניצחון שלו. הוא די צפוי. זה היה די צפוי שהוא ישים עוד משהו עם עוד משהו שלא יכול לראות באוויר, שרק מחסל, וזה כאילו, וחשבתי על זה, אולי הוא ישים את ההוג ריידר. בוא נשים לו גובלין ברל. הורדתי לו בניין, הוא לא שם את הפיירבול בזמן. בוא נלך לבניין השני. הפרינס נתן מכה אחת. הופה, הוא שם לי אותה.
איך שלא קוראים לה, שכחתי רגע. זה לא נכון. אני תמיד שוכח שמות, דווקא בסרטונים, איזה בסה. לא משנה, בוא נמשיך. פה עוד פעם פיירבול. לא מבין מה יש לו מפיירבול. טוב, אני מוביל עליו 2-0. אני מנסה לא אצליח לשמור על התוצאה. לא משנה, 2-1 זה גם טוב. עדיין אני מוביל עליו בהרבה. בוא נשים פרינס. טוב, לא אכפת לי. בוא נשים את זה פה. וזה עבד. טוב, אנחנו ננצח. בוא נשים לו סתם רג'. Good game. Well played. Well played. טוב, שתי כתרים. עוד איזה 2 משחקים אני מנצח. נגיד במשחק הזה 2 ובמשחק האחר 1, או במשחק הזה 1 ובמשחק השני 2. אני אקבל קראון צ'סט ואני אפתח בסרטון הזה. זה בסה שאני אומר בואו נפתח לנו קראון צ'סט, אבל אני ממש רוצה נגיד פה נפתח לנו לג'נדרי צ'סט. זה מה שאני הכי רוצה להגיד בסרטון הזה, כי אני רוצה שיהיה לנו, כי אני רוצה שיצא לי תיבות טובות, אבל לא סתם, ממש טובות. לא ג'יינט צ'סט כמו שיצא לי, כי לא יצא לי בג'יינט צ'סט שום לג'נדרי. תיבות טובות עם לג'נדרים. הוא הוריד לי בניין. הוא שם לי את זה. בוא נשים לו. אז בוא נשים לו את הארסון, לא יודע, אבל בוא נשים לו את זה. טוב, לא הוריד לי בניין, כאילו רק בניין אחד, שזה כן אומר משהו גדול. טוב, אני לא אמשיך הרבה, היום אני לא אפתח קראון צ'סט, כי כואב לי הראש ואני צריך עוד מעט לסיים את הסרטון. אז אולי אני אשתה שזה משהו שיעזור לי. גם ככה אנחנו מסיימים את הסרטון עוד 2 דקות, כי אפשר רק 15 דקות בתוכנה שלי, כי אני צריך כי עשיתי משהו אבל זה התבטל. טוב, בוא נעשה לו Good game, כי הוא ניצח, די ניצח. כן, הוא לא די ניצח, הוא ממש ניצח. 2-1. אז זה היה הפרק להיום. מלא זמן לא עשיתי פרק של 15, כמעט 15 דקות, כי אנחנו תמיד עושים 10 ככה, 13. טוב, אז זה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.